אני לא זוכרת מתי השלב שבו זה עבר ממעט ירי בקטנה להמון ירי כל הזמן. אנחנו בעצם התעוררנו לתוך בלגן. כתושבי העוטף אנחנו רגילים לפיצוצים ורגילים להזעקות שמגיעות בעצם משום מקום בלי התראות ודברים כאלה. אני בראש שלי, עד שאני מגיע לדרום כבר נגמרת החדירה ואנחנו הולכים לאיזה פשיטה בעזה. לא תיארתי למה אני מגיע באמת. בדרך אני מדבר עם הטייס והוא אומר לי שבכלל צריך ללכת לבארי, כי יש גם שם אירוע. ופתאום אתה שומע ירי בתוך הקיבוץ וישר מקבלים הודעה שיש חדירה של מחבלים. פה מהרגע הזה מתחיל חוסר אונים של מה אני אמור לעשות עכשיו לעזאזל. אני נמצא כמובן עם אשתי, עם התאומים שלנו, בן ובת, הם בני 3.5 בתקופה הזאת. כמה דקות וזה כבר צעקות בערבית. הקולות ירי הופכות לצעקות. באיזשהו שלב שמענו דיבורים מאחורי כאילו חדר מבחוץ, וקצת אחרי כזה ניסו לדפוק לנו על הדלת של הבית, ולמזלנו בחוץ כזה היה מספיק מבולגן, נראה קצת כמו מחסן והיה חשוך בפנים, אז כזה התיישו די מהר. הגופה הראשונה שזיהינו, גופה של בחור מבוגר, מבוטרת, עם גרזן וסימני התעללות. עכשיו, כשאנחנו קפצנו לשם היה דיווח שבחדר האוכל שבבארי יש טבח. אנחנו שומעים את הצרחות של השכנים שלנו נרצחים, אנחנו יודעים מי נרצח. כאילו אנחנו מבינים את הסיטואציה, היו המון מחשבות שאנחנו הולכים להירצח, שאולי יאנסו אותה ונראה את זה, כאילו כל הדברים הכי רעים רצים לך בראש בשעות האלה, את לא יכולה... את רק מדמיינת את כל הרע שיש בעולם, ואיך שהם פורצים, קרמה, הכלבה שלי התחילה לנבוח עליהם, אז הם ירו בפעמיים. כתבתי על זה להורים שלי והם חיברו אותנו גם לחדשות 12 וגם ל-11, שנדבר איתם. חוסר אונים ואין מה לעשות, ויושבים בחושך עם כזה פנס מאולתר, ומחכים שיקרה משהו. נשלחנו לחלץ משפחות בשכונה אחרת מבתים שרופים, שמדווחות שהן נשרפות בחיים. באמת הגענו לבתים שאי אפשר להיכנס אליהם מבפנים. קראו לנו מהחלונות, הם פתחו את חלונות הממ"ד כשהם ראו אותנו, ובעצם התחלנו, עשינו סולם גנבים אחד לשני, גם כן הגענו, חילצנו משם משפחות שונות, אבל 12 נפשות, שחלקם היו פצועי ירי גם כן בעצמם. מה שהם עשו זה שהם לקחו צמיג של רכב, ובעצם שמו על הפתח של הוונטה, של המיזוג אוויר, את הצמיג, והדליקו אותו. זה שב לנו המון עשן לתוך החדר, הפך אותנו למין תא של גזים. ואיך שפתחתי את החלון, נשמתי לרווחה, אף אחד לא עמד שם. ישר קפצתי החוצה, לא היה לה זמן יותר מדי לחשוב, היא הוציאה לי את הילדים, צמוד אלינו היה מין עץ דקל, ננסי כזה, של נוי, בגינה, ושם שמתי את הילדים. בעניין של 20-30 סנטימטר, וגם מתחילים לעבור כל המחבלים, ולאט לאט כל החצר מתפוצצת במחבלים ובבוזזים, ואני זוכר שאני אומר למורן, הם לא רואים אותנו, כאילו זה הכל בלחש. אני זוכר שהגענו לאותו בית שרוף, ואנחנו מוצאים משפחה, שהאמא ירויה עם 2 כדורים באגן. היא אומרת לנו, תיזהרו, יש עליי דם, והיא מדברת בקור רוח, אחרי הרבה שעות שהיא נמצאת ככה. ומה שאכפת לו זה שהלוחם לא יתלכלך מהדם. כאילו זו סיטואציה הזויה. אחרי בערך 5 שעות השעה כבר 8, בערך 8 בערב, ואז אני שומע התלחששויות. מבין שזה עברית, צועק חייל, עונה לי בחור בשם שביט. הוא לוחם שייטת 13, מי זה? אמרתי לו, אני אבא, אנחנו משפחה ישראלית, אני עם 2 ילדים. זהו, אז חילצו אותנו כל השכנים, אמרו לנו, חבר'ה חיילים שם, אל תתעכבו עם המבט על שום דבר, תנסו להימנע מלהסתכל על דברים, גם אם אתם חושבים שאתם מזהים משהו או מישהו, כאילו פשוט להתקדם הלאה. הגענו לשטח כינוס בסופו של דבר, אבל זו פעם ראשונה שהסתכלתי מסביב ואמרתי, בוא'נה, יש פה ילדים. כאילו, אני הרגשתי מסכנה עם עצמי עד אותו רגע, ואז כאילו ראיתי ילדים, כאילו. כשהתחלנו לצאת, זה בעצם השלב שאתה נחשף לכל הזוועות בדרך, לכל מה שקרה ביום הזה. ואני חושב שרוב האנשים שנסרטו מהקיבוץ, הם סרוטים מהיציאה החוצה בעצם, לעבור. כי אתה עובר בין אנשים שאתה מכיר, שהם לא רחמו עליהם. זאת אומרת שהתעללו פה גם בגופות מעבר להרוג, זה היה פה גם עניין של השחתה. ראינו את הביזה וראינו את האכזריות, ראינו שם דברים שלא צריכים לקרות לאף בן אנוש, בטח לא לילדים ובטח לא לנשים.
המטרה שלי למנוע שזה לא יקרה עוד פעם, אני לא רוצה להרגיש את אותן תחושות שהרגשתי, אני לא רוצה שאף אחד אחר ירגיש את זה, ובסוף זה המשימה שלנו. אצלי בבית היו אזרחים, מי שהרג לי את הכלבה זה היו אזרחים, מי שרצח את השכנים שלי זה היו אזרחים, מי שאנס את השכנה שלי אלה היו אזרחים. האסון שקרה ב7 באוקטובר עצמו, משהו שצריך להתאבל עליו ולאבד אותו ולהקל אותו, אבל גם כל החיים שלפני, כל מיני רגעים שכבר לא יהיו, ודברים שכבר לא נעשה שם, קפסולת זמן כזאת שאי אפשר יותר להיכנס אליה. פוק, נטלע לו. אמא! מנסים לייצר שגרה כמה שאפשר. הדבר היחיד שטוב מזה, זה שהחלטנו להביא עוד ילד לעולם. כתוצאה מכל מה שקרה. כי הבנו שבילדים יש המון כוח, הם תרופה. ואמרנו בוא נעשה עוד אחד. אז עשינו, קוראים לו בר שביט. בר זה שם המשפחה של ההורים של מורן שנרצחו, יובל ומעיין בר, זיכרונם לברכה. שביט זה הלוחם שייטת, מהשיחים. אז בר שביט הוא התרופה שלנו. השם שלו זה בעצם זיכרון וניצחון.